זה מעניין. בזה לא נתקלתם, אתה אומר. איפה הבאתם את זה? מהעולם, מהמציאות, ממשבר האקלים, מהמלחמות, מהמצב במדינה. זה כאילו, זה אנשים שהם יהיו האחרונים? אני רוצה שכן, שהדור הנוכחי יהיה האחרון. מה זה אני רוצה? אני חושב שזה הדבר הנכון לנו בתור מין. ואז העולם יישאר עבור בעלי חיים ממינים אחרים. לא יהיה מלחמות, לא יהיה ניצול. נכון, לא יהיה אנושות. אני לא חושב שזה משהו שצריך כל כך לאיים עליו, אנחנו חושבים עליו. כי גם אם לא אין אנושות, כאילו, סוג של תקשיב למה אתה אומר, אז לא יהיה אנשים שיחסרו את האנושות. לא יהיה בני אדם שיגידו לעצמם, חבל שאין בני אדם, כי אין בני אדם. בגלל שבני אדם גורמים המון סבל, כמו שהשרת הראשון אומר. ובגלל שאנחנו גורמים המון סבל לבעלי חיים אחרים, אחד לשני. אם בני אדם יישארו פה, זה אומר מלחמות, זה אומר ניצול, זה אומר אפליה, זה אומר גזענות, זה אומר סקסיזם, כל הדברים הרעים שהבאנו לעולם. ואם אנחנו לא נהיה, ומבחירה, בהסכמה, כמובן, לא בשום צורה אלימה, לא לחכות למשבר האקלים, לא לחכות למלחמת העולם השלישית, אלא בתוך בחירה. תוך בחירה והסכמה שלנו, כל הדברים האלה ייחסכו, כל הסבל הזה ייחסך, לא יהיה ניצול, לא יהיה גזענות. אתה נמצא פה רע לך כאילו? לא, זה לא אישי, זה לא עניין של החיים שלי. אני לא כועס על ההורים שלי, החיים שלי בסדר. כן, לא, אין לי ילדים. לא. אתה לא רוצה לעשות? לא. אבל לאמץ, זה אחלה אופציה. כי יש מישהו שצריך משפחה. זה נכון. ואני לא רוצה ליצור עוד מישהו חדש. למה לא לאמץ? זה ווין ווין מבחינתי. זה סבבה. כי מישהו אחר כבר יצר אותו, הוא כבר קיים, עכשיו שהוא כבר קיים צריך לעזור לו, צריך לספק לו את התנאים הטובים ביותר שהוא יהיה מאושר. זה משהו שלא שמעתי. כן, זה לא אינטואיטיבי, אני מבין, אבל צריך לחשוב על זה. כאילו, אנשים חושבים על דברים הרבה יותר פשוטים וטריוויאליים בחיים, שלא משפיעים כל כך... אתה רוצה שכל מה שעשו עכשיו, כל הבתים הלום וכל יהיו ריקים בעתיד? כן, זה לא המטרה שלי, לא יוצא לי פה ואני אומר שבתי המלון יהיו ריקים. המוטיבציה שלי זה שלמשל לא יהיו מלחמות, לא שלא יהיה בתי מלון. זהו, וזה הדרך, כי אנחנו לא פותרים בעיות, שימו לב, לא פותרים בעיות. הבעיות רק נערמות, לא, קודם כל אנחנו מדברים על הרג. גם חיות? נכון, אבל עם חיות אני לא יכול לדבר ולהגיד להם תפסיקו להתרבות. הן מדברות בין עצמן. כן, אבל אני לא יכול לעמוד עם שלטים ולהגיד לחיות, אבל איתך כן. עם בני אדם אני יכול לדבר בצורה רציונלית ולהגיד להם שהם מתרבים, הם מאמרים על זה שהחיים של מי שהם ייצרו יהיו חיים טובים והם לא יכולים להבטיח את זה, אין להם שום דרך להבטיח שמי שהם ייצרו יהיה מאושר. זה בוודאות מי שהם ייצרו יסבול וימות וירגיש בדידות ותסכול ויחווה המון חוויות. נכון, אבל אני לא חושב ככה. למשל פה אנחנו בישראל, נכון, יש פה הרבה בעיות, אבל יש לך מדינות שהכל מצוין. לא, אני אגיד, אני מסכים איתכם, החיים לא רק רעים, זה לא מה שאני בא לומר פה. אני אומר דבר כזה, מי שלא ייוולד אף פעם, מי שאף פעם לא יהיה קיים, לא יחסר את כל הדברים הטובים שיש בחיים, ויש דברים טובים בחיים, אני מסכים עם זה. לא יחסר את זה, הוא לא רוצה להתקיים ואנחנו מונעים ממנו משהו, אין אותו, הוא לא קיים, הוא עולם לא היה קיים. לעומת זאת, מי שכן יהיה קיים, כן יסבול מהדברים הגרועים שיש בחיים. לא כולם סובלים. אין סימטריה, לא, שוב, בסדר. אבל יש כאלה שהם כן אומללים? יש. מתוך כל אלה, 10 אנשים נולדים, 9 יהיו מאושרים, 1 יהיה אומלל, נכון. אבל כל 10 לא יסבלו מזה שהם לא יהיו קיימים. כי הם לא קיימים, יפה. אז בשביל האחד הזה שיהיה אומלל, לא שווה שה9 יהיו קיימים. אז האחד הזה שיהיה אומלל, בואי תקשיבי. לפני שאת שופטת, תקשיבי. אוקיי, אז תני לי לדבר איתם. אם את לא רוצה להקשיב, תני לי להמשיך לדבר איתם, הם רוצים להקשיב. אז מתוך 10 האלה, אף אחד לא ירצה להתקיים לפני שהוא קיים, 9 יהיו מאושרים ו1 יהיה אומלל. אתם לא חושבים שעדיף למנוע את האומללות של האחד הזה, שאתם לא פוגעים באף אחד מבין 10, כי שוב, אף אחד מהם לא היה רוצה להתקיים לפני שהוא קיים? אף אחד מהם לא, מה9 האלה לא יחסר את החוויות האלה. זה לא אינטואיטיבי, בדיוק, כי הוא לא יהיה, תחשבו על זה, זה לא אינטואיטיבי, זה מסר קצת חריג, אבל אם חושבים על זה, זה הדבר הכי הגיוני בעולם. כן. זה הרבה שנים הוא קרם ביום בעיר את הככה. הרבה שנים, הרבה מאוד שנים. מאז שהיית קטן? מאז שהתחלתי לראות חדשות וראיתי באיזה עולם אני חי. אני בן 45. כמה? 45. נו, אתה רואה, אתה לא נראה כמו ילד. את יודעת למה אני נראה צעיר? כי אין לי ילדים. כן, לא נכון, זה לא אומר. דווקא שיש ילדים... כי אין לי ילדים ואני טבעוני. 2 סיבות טובות שגופות אותי לראות צעיר. יותר הכל. זה מאוד יכול להיות שהילדים שלך או הילדים שמישהו ייצור יהיו מאושרים. אני לא אומר שהחיים הם רק רעים.
אני אומר שהחיים יכולים להיות גרועים, וזה לא מוסרי שאנחנו ניקח סיכון על החיים של מישהו אחר. מותר לך לקחת, לא חייבים. למה חייבים להביא ילדים? יש לך איזה הכרח ביולוגי להביא ילדים? את לא חייבת. ואם את מביאה ילדים והם כן סובלים? אם את מביאה ילדים והם לא סובלים, אבל לא היית מביאה אותם? לא עשית משהו רע, רגע, שנייה. לא עשית להם משהו רע. כי הם מעולם לא היו קיימים. הם לא חסרים את כל הדברים הטובים שקורים בחיים. רגע, תני לי להשלים את הנקודה. שנייה, רגע, תני לי להשלים את הנקודה אחרת, תפספסי אותה. אבל אם את מביאה ילד לעולם והוא יהיה אומלל, עשית משהו נורא. שוב, הבאת ילד לעולם והחיים שלו טובים, אבל לא עשית את זה, לא עשית לו משהו רע. הבאת ילד לעולם והוא יהיה אומלל, עשית משהו נורא. חייבים לחשוב על זה. שנייה, בבקשה, תני לי להשלים את הנקודה, את מפריעה לי. אני אחר כך אענה לך, אני פה עד מתי שאת רוצה. בבקשה. אין סימטריה בעניין הזה. אתה מקבל התקפה, שמה. אני לא ראיתי דבר כזה. אז איך יצאו רופאים? למה צריך רופאים? כי יש מחלות. אם לא יהיו אנשים, לא יהיו מחלות. לא צריך לרפא משהו שלא קיים. בוא נמנע את הבעיה. 50 היה זה כן והיה מתחת לאדמה. זה לא נכון. היום מתים הרבה יותר אנשים, מהסיבה הפשוטה שיש הרבה יותר אנשים. ואם אנחנו לא נייצר אותם, הם לא יהיו, ויהיו הרבה פחות אנשים שיסבלו. אבל הוא שמביא את הילדים. טוב, בסדר, אוקיי, תודה. שבת שלום, תודה רבה. תודה לכם, ערב טוב.